הכפיים שלכם, אורחים יקרים, בואו נקבל את החתן לירן יחד עם מלווים אל החופה, בבקשה. מה שהרס אותי היה הצחוק שהיה לך בעיניים כשאמרת נעים מאוד. מה שמיס אותי היה החום שזרם ממך כשנתת לי ידך. הייתה זאת אהבה ממבט ראשון כמו בסיפורים. אהבה ממבט ראשון, או מה שהרס אותי היה כן שהיה לך בעיניים כשפגשת את מבטי. מה ששווה אותי היה החופש שקרה ממך כשאמרת לי את שמך. הייתה זאת אהבה ממבט ראשון כמו בסיפורים. אהבה ממבט ראשון, הייתה זאת אהבה ממבט ראשון כמו בסיפורים. אהבה ממבט ראשון, עם הכפיים שלכם, אורחים יקרים, בואו נקבל את הקלה, את פז. יחד עם מלווים אל החופה, בבקשה. פתאום רציתי לראות את השמיים, שנייה לעצור במקום. לא, לא צריך לספר או לישון, גם ככה רואים בעיניים ואת כבר יודעת הכל. בא לי לעזוב את הכל ולבוא עכשיו לחבק אותך עד שהגוף יחף. אהובתי מאמי, חיכיתי ללכת לישון איתך לקרב מחדש את הלב שלך לשלי. שני ילדים בעולם רוצים את האושר בבית סתם ככה באמצע היום. תספר שאהבנו מאוד, שהחזקנו חזק בידיים, נופים וחוזרים לקרב מחדש את הלב שלך לשני. אוי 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 אוי, בא לי לעזוב את הכל ולבוא עכשיו לחבק אותך עד שהגוף יחף. אהובתי אוי אוי אוי, מאמי, איך חיכיתי לישון איתך לקרב מחדש את הלב שלך לשני.
ערב טוב, כאן נכבד, אורחים יקרים, משפחה. הגענו ללילה הגדול שלהם, מגיע להם כפיים. חברים יקרים, אנחנו רוצים להתחיל בטקס החופה, כמה דקות של הקשבה ושקט. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו על העריות, ועשה לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשאות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני, מקדש את עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב וסימן טוב. יהיה לנו ולכל ישראל, יהיה לנו ולכל ישראל. עכשיו אנחנו נשאל את העדים היקרים, האם הטבעת הזאת שווה פרוטה? שווה פרוטה בהחלט. לירן, הטבעת הזאת נכתבה, יכול להמשיך אותה ככה, שמה שנוכח. נכתבה, נקנתה מכספך? כן. עבדת עליה? כן. בסדר גמור. פז, את מוכנה להתחתן ולהתקדש לירן בטבעת הזאת? אולי תחליפו מקומות. צריכים להחליף מקומות. מצוין, לירן, תפוס את הטבעת ביד ימין. שים לב, תאמר את המילים והילדים צריכים לשמוע ולראות. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. עכשיו החתן היקר שלנו יברך על הטלית שלו שהחיינו ויכוון לפתור כל מה שעשו לכבוד הלילה הקדוש הזה, כל מה שקנו והכינו ותקלה חדשה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. אנחנו רוצים להמשיך בקריאת הכתובה ברשותכם. בשישי בשבת, 24 יום לחודש אב, שנת 5783 לבריאת העולם. למניין יש לנו מונים פה, מודיעין מכבים ראות, ענן סעדה, איך החתן היקר, לירן בן יורם חי למשפחת אלגרבלי, חתן ללירן. אמר לה לקלה, קלתה, פז בתורן למשפחת קנטר, כפיים לפז. אבי לי לאינטו, כדת משה וישראל, אנא בממרה סייעתא דשמיא, אפלח, אוקיר, אזון, אפרנס, החלחל, החסבר, החסי, תחי, כלחת גורין יהודה, נפלחין, מוקרין, זנין, מפרנסים, מחלמים, מסמרין, וכנסים, תשנאו, פקושתה, יבין עליי מאורייכי, כסף, מתה זוזן, וסך, שהסכים והכניס חתן משלו, וקנינה מיד החתן. וקנינה מיד החתן נזכר, קניין גמור שלם במען הקדושה למקנה במה, עכשיו כראוי חתנת חכמים על כל נזכר למעלה. נשבע בשבועה חמורה בתקיעת כף על דעת המקום ברוך הוא. ועל דעת הנשבעים באמת, לאשר ולקיים את כל הכתוב עליו בשטר כתובת הדב, לשנוי תמורה, תחבולה, כלל ועיקר בה. כל שריר ובריר, אמת ויציב ונכון וקיים נאום. העד הראשון אברהם מאיר בן בן ציון למשפחת חיים, והעד השני אליהו בן משה למשפחת ביטון. שימו את הכתובה ביניכם, עשו את הכל החדיה, יתנו לכם כמה תמונות. ישמח חתני בקל אמוני, יישא ברחם את אדוני, אל שדי ימלא תאוות ליבו, מגן וצינה יהיה סביבו. אורחים נכבדים, אנחנו ממשיכים שבע ברכות. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. ברכה שלישית, מכובד הדוד ירון היקר. אני אקריא לך את פוסטה ימין בדיוק. ברוך אתה אדוני
אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. אמן. הדוד אלירן מכובד בברכה הרביעית, בכבוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות נבנתו והתקילו ממנו בניין עד עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. אמן. נחמן מכובד בברכה חמישית בכבוד. סוסטסיס ותגל הכרה בקיבוץ בניה לתוכה במהרה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. אמן. שמח תשמח עם האהובים כשמח חי יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וחלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וחלה גילה רינה דיצה וחדווה אהבה ואחווה שלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל קלה, כל מצלות חתנים מחופתם, ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני, משמח החתן עם הקלה. אורחים נכבדים, אנחנו לקראת סיום. גם ברגעים המרגשים הללו אנחנו רוצים לזכור ולהזכיר את האבות שלנו שאומנם נראה שהם לא איתנו, אבא יורם ואבא אורן, אבל באמת כתוב בספרים הקדושים שהם נמצאים איתנו, הם יורדים מהעולמות העליונים לחגוג עם המשפחה שלהם. אנחנו גם בהזדמנות זאת נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. דעת. מזל טוב! אני נותן הכל, אני רוצה לבנות לממלכה. הימים חמים, החוצה פתוחה, וזה נותן לי הרגשה טובה. עם הכפיים שלכם, אורחים יקרים, הפעם כזוג נשוי מפתח האולם. פז ולירן, תנו להם כפיים, בבקשה.
היו אומרים שבסוף זה ככה ירגיש, הלבד ימצא בית. אם היו אומרים לי שאת תפתחי לי את הלב, תפחי חורף לקיץ. אני חיכיתי שנים כמו מדבר לגשמים, נשמה מסתובבת, וכל זה היה לי שווה אם בסוף באת אליי. מכל התפילות שכתובות בשמיים, מי חשב ששלי תתגשם ותבואי אליי. אפילו המים לא יחברו עד סוף ימיי, את כל התפילות שכתובות בשמיים, את יותר ממילים, ואיך אלוהים הוא שמע. את התשובה להכל בחיים. אם היו אומרים שהזמן יגיד לי לאן, הייתי בא עד אלייך. אבל אנחנו גורל, כבר נכתבנו מזמן בספרי השמיים. אני חיפשתי שנים כל דבר שישלים, נשמה מסתובבת, וכל זה היה לי שווה אם בסוף באת אליי. מכל התפילות שכתובות בשמיים, מי חשב ששלי תתגשם ותבואי אליי. אפילו המים לא יחברו עד סוף ימיי, את כל התפילות שכתובות בשמיים, את יותר ממילים, ואיך אלוהים הוא שמע. את התשובה להכל בחיים. הלכם בשבילך את כל המלחמות, תפילות שכתובות בשמיים, מי חשב ששלי תתגשם ותבואי אליי. אפילו המים לא יחברו עד סוף ימיי, את כל התפילות שכתובות בשמיים, את יותר ממילים, ואיך אלוהים הוא שמע. את התשובה לכל לא כל יום פורים, למה לנו מסכות? 10, 10, 8, 7
night. Oh yeah. פז ולירן, יחד איתם, בואו נעשה להם שמח! ספר אהבה, אחרי החתונה תשור קצת פתיות לאוטו וניסה לא אכפת לנו לאן אחרי החתונה יהיה מה שיהיה עלינו
בסוף נספר אהבה, נספר אהבה. מתפוצצת ב-10, 9, 8, 3, 1, 3 ליטרה ללא. 3 ליטרה ללא.
ואז אתה עושה לי עין
חיכיתי לו.
עכשיו זה בטוח. תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדלים, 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 רונדלים. החלום של הפרארי, אבל אין קומבינה. פתח לה את המונה, תל אביב ימינה. קח אותה לבר, שוב אותה רוטינה. אלף ניידות, אבל אין קנטינה. בבוקר היא בהייטק, כסף דופק. וזה לא מספיק לה, אין לי ספק. אם אתה מזרים, אתה זרים לידבק. היא לא תתאפק, היא... כשיורד הלילה מחפשת חוויות. לא רוצה רגוע, היא רוצה רק בעיות. חותכת את העיר כמו השליח של הוולד. תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדלים, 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 רונדלים. תפסיקי לעלות על מוניות ולעשות רונדלים, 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 רונדלים. אם אתה לא יודע, אז אתה לא בעניינים. זה השיר שמרסק עכשיו את המועדונים.
papá. Eso se llama te de campaña. Ya yo lo veo en pompa, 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 pom, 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 pom. Yo la estoy viendo doble tu pompa. Pompa, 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 pom, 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 pom. Te quité mi vida, te boté. Te di banda y te solté. Me solté. Al carajo que se fue. Yo que se fue. De mi vida te boté. Te boté. Yeah, yeah, mami. Baby, la vida es un ciclo. Lo que no sirve, ya no lo recicla. Así que de mi vida muévete. Deciste lo mío para recordar un TBT. Oh,
פתאום בורחת. לור, לא, לא הפנתר הזה, שים לי פנתרה. Yeah.
איתי כל כך מודה אפילו שחסר לי קצת הרגו שלך שוב ריסק לי אותך חשבתי שהוא מלך אמרתי לך אמרתי לך שעדיפי טיפי זה גרח אותה קילה ותשתי תשתי תשני שוב רגל בן חמישי שישי תביני לא נכון זה לא אישי פשוט ידעתי שטיפי לישון אני אומר לך בואי נצא ואת אומרת
אתה גומר אותי.